חדשות ספורט יום שבת 25 באוגוסט, יום בשעה 16:45 חדרה מול הפועל תל אביב במחזור הפתיחה בליגת העל, שידור ספורט 4. במשחקים נוספים שיהיו היום במחזור הפתיחה בליגת העל, שהליגה תתחיל היום, הפועל חיפה מול מכבי נתניה, עקרוני קריית שמונה מול הפועל באר שבע, מועדון ספורט אשדוד מול בני יהודה. המשחק המרכזי של המחזור יהיה מחר, מכבי תל אביב מול מכבי חיפה, שעה 21:00 בנתניה. כדורגל, במשחקים שהיו ביום חמישי בליגה הלאומית, מרמורק ועכו נפרדו בשוויון 0-0. הפועל רמת גן והפועל ראשון לציון נפרדו בתוצאה זהה בשוויון 0-0. הפועל קטמון ניצחה 1-0 את ביתר תל אביב. הפועל ניר רמת השרון ונצרת עילית נפרדו בשוויון 1-1. הפועל עפולה והפועל כפר סבא נפרדו בתוצאה זהה בשוויון 1-1. היום במשחק מרכזי בליגה הספרדית ויוליד מול ברצלונה. היום בליגה האיטלקית יובנטוס מולציו. כדורסל, מכבי תל אביב החליטה לא לפצל את הסגל שלה, לא יהיה פיצול ולא יהיה סגל לאירופה וסגל לליגה. כך החליטה מכבי תל אביב. עד כאן חדשות ספורט, להתראות.